ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. היום אנחנו יחד איתכם בשיעור תורה נוסף, אקטואליה ויהדות. וכן, יש האשמה חזקה מאוד על ישראל. חזקה מאוד על ישראל. ממי? מיהודי. אתם שומעים? האשמה חזקה מאוד על ישראל, עלינו, כיהודים, מיהודי. מי הפעם המאשים התורן? לא האום, לא ארצות ערב, יהודי אמריקאי שמכהן משנת 2020 עם היבחרו של ג'ו ביידן לנשיא ארצות הברית כמזכיר המדינה של ארצות הברית. אם עדיין אתם לא יודעים על מי אני מדבר, אני מדבר על אחד שנקרא אנטוני בלינקן. שמעתם את אנטוני? טוען אדון אנטוני שמדינת ישראל רוצחת אלפי ילדים פלסטינאים, אלפי ילדים בעזה. זה האשמה. והוא הגדיר את זה ואמר, אם עשו לכם זוועה, זה לא אומר שמותר לכם לעשות גם. אני אחשוב, אומר אנטוני, כל חיי על אלפי הילדים שנרצחו בעזה. אדון אנטוני, ההתייפייפות שלך למפלגה שלך, ההתייפייפות שלך לאומות העולם, לא תחסה גם עליך בעת צרה שיהיה לכלל ישראל. הלכה, עשיו שונא ליעקב. עשיו שונא ליעקב. גם אותך, אנטוני, אם אתה קצת תלמד מההיסטוריה של עם ישראל, אתה תדע שהנאצים לא עניין אותם אם אתה יהודי אמריקאי או יהודי מרוקאי, אם אתה יהודי פולני או יהודי ספרדי. יהודי זה כבר היה קטם בלתי ניתן למחיקה כדי שהנאצים יבואו וירצחו. בדידיי ואהוביי, אותו אנטוני בלינקן, מה הוא חושב? אם הוא היה שם באזור המסיבה בנובה, אם הוא היה ברעים, אם הוא היה בבארי באותו זמן, מה היו עושים אותם הנאצים החמאסניקים לו ולילדיו? מה הם היו עושים? האם הם גם היו אומרים לו, או כמו שאתה אומר, או יש לך ילדים מסכנים, או שהם היו יודעים לבוא ולעשות את כל הזוועות שהם עשו לנו לבני עמנו? למה אנטוני בלינקן לא בא וצורח ובוכה על זה שהכניסו ילד לתנור, על זה ששרפו זוגות חיים, על זה שבאו ואנסו וחתכו איברים תוך כדי אונס? למה הוא לא צורח ובוכה על למעלה מאלף מבני עמו? אתם יודעים למה? אתם יודעים למה? כי מארסייך ומחריבייך ממך יצאו. שיבוש המוח או השוחד שבעצם הוא מקבל על ידי כבוד או על ידי כסף או המעמד של תפקידו, משבש אותו באמת לבדוק מה באמת הצורך של עם ישראל, מה הצורך של בני עמך. ולכן זה טוב שזה קורה. אתם יודעים למה? כי כל האלו שבעצם אומרים, רגע, הנה עכשיו יש לנו נחמה מאמריקה, אמריקה, איזה אמריקה? רק שמים לנו רגליים, בסדר, תמכו קצת בעניינים של כספים, הכל בסדר, אף על פי שהתקציב האחרון עדיין לא עבר, ויש שם מחלוקת, רוצים להעביר תקציב ביחד עם אוקראינה, יחד עם היהודים, כאילו אנחנו אותו דבר כמוהם. אבל רגע, רגע, רגע. מה המטרה שלהם? אומר דוקטור מרדכי קדר, רוצים להקים פה מדינת חמאס, רוצים להקים מדינת פלסטין. ואיך יעשו את זה? על זה שיבואו ויעשו מצפון לישראלים, או יותר נכון, יבואו ויאשימו אותם. אתם הרי רצחתם כל כך הרבה ילדים פלסטינים, אז עכשיו הגיע הזמן שמישהו ידאג לילדים הפלסטינים ונקים להם מדינה. אתם יודעים שבתרגיל הזה השתמשו ראשי הציונות. ראשי הציונות השתמשו בתרגיל הזה כדי להצדיק את הדרישה או הבקשה העתידית להקמת המדינה. ואני אסביר לכם מה הכוונה. יש מסמכים של ראשי הציונות שבאותו זמן הגיע להם הרב מרדכי וייסמנדל. הוא חיבר אחר כך ספר הזה ושם הביא את כל המסמכים ואת כל התיעודים שנקרא שרופי הכבשנים מאשימים. ושם בעצם הייתה בקשה מהרב מייס וייסמנדל ועוד אחרים שיצילו את יהודי אירופה. הוא נפגש בעצמו עם אייכמן, ואייכמן ביקש מסעות של תה, לא נשק, אוכל לגרמניה, ולשחרר תמורת זה 10,000 יהודים.
ראשי הציונות שהיה להם את הכסף, אמרו לא ולא. ואחת הסיבות, יותר נכון, הסיבה העיקרית, הם אמרו, ככל שישפך דם יהודים באירופה, ככה ינו גלגלי המדינה. זאת אומרת, גלגלי המדינה, הדלק של הקמת המדינה, צריך יהיה לתדלק אותו בדם של ילדים יהודים, בדם של נרצחים יהודים. זה די ואווי. את אותו תרגיל שעשו ראשי הציונות להשגת המדינה, עושים גם היום אמריקה. תראו כמה אתם רוצחים, תראו כמה אתם שופכים דם, זהו, הגיע הזמן להקים להם מדינה. ודידי ואהוביי, ככה זה כשאדם לא הולך עם אלוקים. כשאדם חושב שהוא צריך לבוא לעשות את כל השטיקים, את כל הדברים, כדי להשיג מדינה, כי הוא אחראי לגורלו, ומסלק את אלוקי השמיים, אז זה שפיכות דמים. כמו שראשי הציונות, שלא האמינו באלוקי השמיים. אמרו, אנחנו ניתן שכמה שיותר יהודים יירצחו, כדי שנוכל לקבל מדינה. אז ידידיי ואהוביי, תבינו, המטרה כאן להקים מדינה פלסטינאית, המטרה כאן להקים מדינת חמאס. ואז תחשבו, אם כמה טרקטורים ואופנועים, ואפילו אחד המחבלים נכנס לפה עם קביים, תראו מה הם עשו, שתהיה מדינה ככה שוכנת בגבולותינו, מדינת פלסטין, שאמריקה תביא להם טנקים, וכל הארצות ערב יביאו להם מטוסים. מה יהיה, ידידיי ואהוביי? תבינו, עד כמה הם אותם ארורים, ואני לא מדבר על הערבים, אני מדבר על האמריקאים האלו שכאילו הם לטובתנו. תראו מה הם מביאים אותנו לאיזה מצב. וכל זה ידידיי ואהוביי מגיע לנו. למה? בגלל אבונותינו. פתחנו על אמריקה, ירקו לנו בפרצוף. כל מי שהאדם יבטח בו, אומרת הגמרא, כל אדם שבוטח באדם, בסופו נופל בידיו. ארור הגבר אשר יבטח באדם. תחשוב. אתה ראש ממשלה, ביבי נתניהו, בוטח בביידן, אתה בסוף טיפול בידיים שלו. בוטח בטראמפ, טיפול בידיים שלו. והקדוש ברוך הוא מראה לנו את זה לאורך כל הדרך, לאורך כל המסלול. ברוך הגבר אשר יבטח בשם, ארור הגבר אשר יבטח באדם. והאדם הזה זה יכול להיות בלינקן, האדם הזה יכול להיות ביידן, או בית אחר, ביבי או כל אחד אחר. אל תבטחו בנדיבים, בבן אדם שאין לו תשועה. תצא רוחו ישוב לאדמתו ביום ההוא עבדו ישתנותיו. אז מי יעזור לנו? תמשיכו את הפסוק. אשרי שאל יעקב בעזרו, סברו על אדוני אלוהיו, ביטחונו על השם אלוקיו. לכן ידידיי ואהוביי, הנקודה הזאת שאנשים לא מבינים. יש לנו את אמריקה, יש לנו את הזה, תראו מה קורה פה, תראו מה קורה פה. וזה בעצם המצב שהרבה אנשים בכלל לא מבינים את כל הבלגן, את כל העסק שבאמת קורה. שאמריקה אחראית על כל טיל שיוצא, יש להם קצין אחראי, מי יושב במטכ"ל, במטה הכללי. זה אני יודע ממישהו משם שאמר, אי אפשר לשחרר פצצות ככה. אתה מקבל הספקה מאמריקה, ואמריקה בוחרת. ומה להסכים, מה לא להסכים. אם היא לא מסכימה, אתה לא יכול. תחשבו, כמה הרג היינו יכולים למנוע מצד כוחותינו, אילו לא היינו תלויים באמריקה. איי, איי, איי. ובכן, ידידי ואהוביי, יש כאן גם נקודה נוספת. לגבי אלפי ילדים, או יותר נכון, אלפי המחבלים הקטנים שנהרגו אי שם בעזה, שרוב ככל האנשים ששם הם תומכי חמאס, רוב ככל האנשים ששם הם רוקדים בשעה שיהודים נרצחים, כל הילדים, שזה בעצם השטיפת המוח שעושים להם, אני לא מצטער עליהם. למה? אתם יודעים למה? כי אפילו חמאס, ואפילו ההורים שלהם לא מצטערים עליהם. לפי ההורים שלהם הם חלק משהידים, חלק מהקרבן של המלחמה. הם עולים שם ל-72 מלאכי חבלה שמחכים להם, או מלאכות חבלה. וחמאס הוא שמח ככל שיותר נהרגים, כדי שיוכל לבוא ולבכות את זעקת הקוזק הנגזל, ימח שמם זכרם. ולכן, ידידיי ואהוביי, אנחנו לא כיהודים נצטער על אותם ההורים, מת עוד אחד, שימות. הרי הם מאמינים שהמוות מן השמיים. אז אם באמת, אז מה אתם בוכים? אבל ידידיי ואהוביי זה הרבה יותר מורכב. אחרי שכל המלחמה תיפסק, תשמעו מה אני אומר. זה פשוט וברור שיהיה ככה. זה כבר עכשיו קורה, וזה יהיה יותר. יאשימו את ישראל ברצח עם, יאשימו את ישראל בשואה, יאשימו את ישראל באין ספור. אנשים, חיילים, יפתחו נגדם תביעות בכל המקומות. וידידיי ואהוביי, תבינו, כל הדברים הללו זה בגלל שאנחנו מתחנפים לאומות העולם במקום להתחנף לאלוקי השמיים. מנסים למצוא חן בעיני אומות העולם במקום לנסות למצוא חן בעיני אלוקי השמיים. יש לנו אלוקים בשמיים שהוא מלך העולם, שהוא מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא.
שהוא אומר, אם בחוקותיי תלכו ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד, וחרב לא תעבור בארצכם. יש לנו את אלוקי השמיים והארץ שהוא, ורק הוא, ורק הוא, מנהל את העולם. למה אתה הולך להתחנף? לשר החוץ הזה ולממשלה הזאת ולקטר? אתה לא מבין, תסתכלו עד איפה עם ישראל הגיע בצרה ובצוקה, שכל אחד זבחותם שמגיע לאיזה דרגה ניסה, כבר בא ויכול לעשות בעיה כללית, פותח נגדנו באום, בהג, כמה מגנים אותנו על לא עוול בכפנו. כל יום שרואים שאין, לא היה פיגוע, זה נס. אפילו לא, אם לא רואים, אם לפחות לא מדווח בחדשות, כי הרבה פעמים קורה אבל לא מדווח בחדשות, כי זה לא מדיוק מעניין, או שזה במקומות של יהודה ושומרון שלא תמיד מדווחים עליהם, שזה קורה כמעט השם מרחם באופן תדירות, או שאין אסון כל כך גדול, אז לא צריך לדווח. יום שאין בכלל פיגועים, זה נס גלוי. שאין איזה ניסיון לפיגוע, שאין איזה ניסיון לדריסה, שאין איזה ניסיון לרצח, שאין איזה... יום שאין, שהמשטרה בכל מקום בארץ לא קיבלה טלפון שלום, אף אחד, אף מחבל לא רצה לבוא ולהרוג את עם ישראל, זה נס גלוי. לכן אהוביי וידידיי, תבינו, כל איש, כל אישה, צריכים להבין שאין לנו מה לבטוח באנשים. ארור הגבר אשר יבטח באדם, ברוך הגבר אשר יבטח באשם. ואשרי מי שזוכה או זוכה לדבר הזה, להבין, להחכים ולהשכיל, שיש לנו מלך העולם, שהוא זה שמנהל את כולם, ורק עליו אנחנו צריכים לפתוח. למי שיש שאלות, בבקשה. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב, כבוד הרב, ערב טוב, מה שלומכם? אני רק אגביר את ה... שנזכה לשמוע אותך גם בלייב השני. ברוך השם, אחרי תקופה ארוכה שלא זכינו, אני מאמין שהציבור התגעגע, גם אני. ברוך השם, ברוך השם, מחילה שלא היינו איתכם הרבה זמן, ברוך השם, עסוקים, כל מיני דברים שזיכו הרבים, וזה ברוך השם מעסיק אותנו. יש הרבה אנשים שכן רוצים להתחזק וכן שואלים שאלות, ופשוט אחד מהתקלות שיש להרבה אנשים שהם עוד, לצערנו הרב, מבזבזים הרבה זמן עם החדשות, הרבה זמן עם כל הפוליטיקה, עוקבים אחרי האון, עוקבים אחרי אמריקה, עוקבים אחרי המלא, כל השטיות האלה, ומה לעשות? אז חלק מהמלחמה זה לא אפילו להחזיר את הבן אדם בתשובה מעניין של שישמור שבת. חלק מהדבר זה פשוט לשכנע את האנשים שיפסיקו לבזבז את הזמן שלהם, ויפסיקו להאמין לזה, בגלל שאפילו הבן אדם הוא בסדר, נחמד, רוצה את רצון השם, אפילו שומר תורה ומצוות, אבל האידיאולוגיה שלו, ההשקפה של הבן אדם, לצערנו היא השקפה לא נכונה. למה? הוא רואה משהו בחדשות, היא רואה איזה משהו בחדשות, מתחילים לפחד, כאילו זה מעמד הר סיני. לא יאומן כי יסופר, אתה לא תאמין הרב, כמה אנשים מבזבזים את החיים שלהם על החדשות, וזה הורס את האנשים. למה? אפילו הוא שומר שבת, אבל הוא חושב שכאילו האויבים של עם ישראל הם באמת עם הכוח. וכמו שהרב אמר, ברוך השם, שחיזק אותנו עוד פעם היום עם השיעור שלכם, שפשוט אנשים צריכים להבין שאין על מי לסמוך, אלא אל אבינו שבשמיים. אז עכשיו, אחד מהדברים, ברוך השם, בדרגינו בקודש, כל הזמן אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, מראה לנו את כל מה שצריך לדעת בשביל הזמן הזה בפרשה הזאת. ובכל פרשה ופרשה, לא חשוב איפה אתה נמצא, אם תלמד את הפרשה, אתה תמצא את השם, תמצא את עצמך, תצמא את הבעיות שלך. ובאמת, אחד מהדברים, אחרי מתן תורה, מתן תורה היה משהו ענק שכל העולם שמע עליו, כל העולם ידע, אף אחד לא התנגד, אף אחד לא שלח את זה הודעה, לא, אני לא מאמין, אני אתאיסט, לא היה כאלה. לא היה כאלה, אפילו עובדי עבודה זרה האמינו בהקדוש ברוך הוא. עבדו בעבודה זרה, אבל האמינו בהקדוש ברוך הוא גם, כל פשוט חשבו שזה כאילו עוד אחד חש ושלום. אבל בפועל כל העולם שמע, כל העולם ידע, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, עשה ניסים ונפלאות במעמד הר סיני, שאומר המדרש שהר הר סיני אף באוויר ונהפך ליהלום, יהלום, והיה יהלומים, ואז עם ישראל גם הם בעצמם אףו באוויר, משהו מדהים, קרה בהר סיני, וכל העולם ידע, כולם ראו, כולם, כל עם ישראל ראו ושמעו את הקולות, השתבח שמו לעד, ואז אנחנו ממשיכים את כל מה שקרה שם, פרשת שבוע, פרשת משפטים, וזה קצת עזוי,
בהתחלה אתה לא מבין מה קורה, עכשיו היה את המעמד הר סיני, יהלום, אנשים עפים באוויר, מתו, חיו, השתבח שמו לעד, תחיית המתים פעמיים, ואז פתאום אתה רואה, ואלה משפטים אשר תשים לפניהם, אם תקנה עבד עברי, 6 שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי חינם, מה? עבד? אני בהר סיני, אני ביהלום, אני באוויר, מה אתה אומר לי על עבד? אני רוצה עוד, תביא לי עוד כמה מלאכים, עוד כמה דברים, ואז לא פחות ולא יותר, אותו עבד, עבד עברי, הוא מחליט שאתה יודע מה, אני התחתנתי עם הגויה הזאת, הכנענית הזאת, והבאתי ילדים איתה, ואתה יודע מה, אפילו שצריך לשחרר אותי עכשיו, הגיע הזמן, ולחזור להיות יהודי נורמלי, אני לא רוצה, אני רוצה להישאר עבד. אז מה עושים לו? אומרת התורה. או מה עושים לו? עושים לו חור באוזן. עושים לו חור באוזן. למה חור באוזן? בגלל שהוא במקום שיזכור מה שקרה במעמד הר סיני, שהקדוש ברוך הוא אמר לנו שאנחנו העבדים שלו, אנחנו העם שלו, הוא היחיד, הוא המיוחד, הוא בעל הכוחות כולם. במקום זה מה אתה רוצה? להיות עבד של בן אדם? למה בגלל שאיזה בחורה? למה בגלל החדשות? למה בגלל כל השטיות שיש בעולם? אז אתה לא שמעת, לא שמעת, קבל חור באוזן. וזה מה שקורה, כבוד הרב, זה מה שקורה, אנשים לא מבינים, עד שהקדוש ברוך הוא עושים לכולם חור באוזן, הם לא מבינים. וזה באמת מה שבן אדם צריך לחשוב. מה, אני צריך לחכות שהקדוש ברוך הוא יעשה לי חור באוזן? חור באוזן עם חדשות לא טובות, חור באוזן עם בשורות לא טובות, חור באוזן עם בעיות, מס הכנסה, בעיות בבריאות, גירושים, בעיות בבתי ספר, בעיות בשכונה, מה, למה, צריכים שהקדוש ברוך הוא יעשה לו חור באוזן? ריבונו של עולם, משתבח שמך לעד, אתה נתת לנו תורה תמימה, תורה טובה, תורה שלמה ומדהימה, למה אנחנו שומעים את החדשות? למה אנחנו מפחדים מהאויבים? למה מפחדים מהאויבים? כל בן אדם שידע, הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו כמה וכמה פעמים בתורה שלנו, כולל בפרשה הזאת, שהוא יגן עלינו, שהוא ישמור אותנו, שאם אנחנו נעשה את רצונו כרצונו, אין מה לפחד משום דבר. אין מה לפחד משום דבר, אין על מה לסמוך על אף אחד, לא על האמריקאים ולא על החברים שלהם. אבל מה שקורה, מתי שאנשים אומרים, כן, כן, אני מאמין בתורה, אבל אני אוהב את החדשות. כן, כן, אני אוהב את התורה, אבל איך אני יודע מה קורה? כן, כן, אני אוהב את התורה, אבל אתה יודע שהיה איזה ככה, ואולי ככה. יעוני, למה אתה הורס את החיים שלך עם החדשות? למה אתה שומע לאנשים האלה, במקום להשקיע את כל הזמן הזה, השקעת חצי שעה, שעה, שעתיים בחדשות היום, היית יכול לשמוע את הרב אפרים כחלון, מלמד אותך דברי אלוקים חיים. במקום זה, מה עשית? הלכת מהבאר מים חיים, לאיזה חור במדבר? מה עשית בזה? אז זה, כן, רבותיי, זה הסיבה שאנחנו מפחדים. זה הסיבה שאנחנו, יש לנו דאגות. זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא שולח עוד חורים באוזן, עוד בעיות, עוד דברים. למה? עוד לא חזרנו בתשובה. ברוך השם, יש הרבה שכן חזרו והתחזקו, אבל עוד לא חזרנו. לא מלא. למה? אם היינו חוזרים, כבר הקדוש ברוך הוא היה מביא את ישועת השם, היה מביא את כל הדברים הטובים, את כל הברכות, במקום כללות. ויש אומרים שהמצב, לא רק שהוא לא, הוא גרוע, אבל הוא בדרך להיות יותר גרוע. בגלל שעוד אויבים מתאחדים, מרגישים חזקים, אנחנו עשינו, תראו, אתם לוחמים נגדנו כבר כמה חודשים ולא ניצחתם. איזה בושה, איזה בושה וחרפה ש, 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 שאנשים סמכו על כל הנשק שלהם והרעיונות שלהם והכסף שלהם ואפילו מלחמה עם, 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 עם ברברים הם לא יכולים לנצח. מה לא רואים שזה הקדוש ברוך הוא? יש לכם טילים, יש לכם אטום, יש לכם ספינות, יש לכם מטוסים, יש לכם הכל והקדוש ברוך הוא לא יכול לנצח. מה לא מבינים שזה הקדוש ברוך הוא? לא מבינים שזה יד השם? אין דרך לנצח אם זה לא השם. למה זה מלחמת השם? זה מלחמת השם, ותדעו לכם, אין שלום עם הגויים, אין שלום עם הערבים, אין דבר כזה, זה לא יהיה לעולם. למה? קודם כל, זה מלחמת דת. בדת שלהם, כמו שאמרנו בעבר, בדת שלהם, בקוראן שלהם, זה החוק שלהם, כמו שהחוק שלנו זה לשמור שבת, חוק שלנו זה לשמור כשרות, טהרת משפחה, כל הדברים הטובים והמתוקים האלה, הם יש להם חוק, פשוט, למחוק את היהודים. למחוק את היהודים, זה כאילו המשיח שלהם, זה למחוק את היהודים.
זה ככה, הם אומרים שכאילו אחרי, באחרית הימים שלהם, אז האבן תדבר, והעץ ידבר אליהם, ויגידו, הנה, הנה, בוא, בוא, הנה היהוד פה, בוא תהרוג אותו. איך יהיה שלום עם אנשים כאלה? איך יהיה? איך יהיה שלום עם אנשים רשעים כאלה? איך יהיה? אי אפשר. וגם תדעו לכם, כמו שהגמרא אומרת במסכת סוטה, בסוף המסכת, דף ממתת, עמוד בית, שפשוט, בסוף, באחרית הימים, המנהיגים של הכביכול, העם, הלכו נגד העם, יעשו דברים נגד העם, כמו שאנחנו רואים. כמו שעכשיו מתגלה דברים שאמרנו לפני חצי שנה כמעט, שבאמת זה היה כמה אנשים שבכלל בתוך הממשלה ובתוך המדינה שהיו שותפים לדבר, ויש כל מיני דברים שאתם רואים שהם עושים נגד העם, בהתחלה אומרים אנחנו ננצח, אנחנו נמחוק אותם, נשטח אותם, נעשה מזה מגרש כדורגל, ועכשיו פתאום כמו איזה עכברים קטנים, אולי נפסיק, אולי לא לראות, אולי לא ככה, אולי זה, מה קרה? איפה כל הגיבורים האלה? פתאום כל אחד הפך מאריה לאיזה זבוב. מה קרה? גם בחדשות, גם בממשלה, גם בכל עולם, אתם לא רואים שזה יד השם? אתם לא רואים שזה יד השם? רבותיי יקרים, תשמעו, תשמעו. אם אנחנו חוזרים בתשובה, אם אנחנו מתחזקים, אם אנחנו שומרים שבת, שומרים תחת משפחה, שומרים את הברית, אין עלינו. פשוט הקדוש ברוך הוא אומר לנו, בספר שמות, פרק י' הפסוק ד', אדוני ילחם לכם ואתם תחרשון. הקדוש ברוך הוא פשוט, הוא ילחם את כל המלחמות שלנו. לא צריך אפילו לראות רובה. לא צריך אפילו להתקשר לאיזה צבא שילווה לנו איזה כסף או איזה נשק, אבל אל תשתמש איתו וכן תשתמש איתו. אין, לא צריך את זה. פשוט צריכים להתחזק, לשמור את כל התורה. שומרים, מנצחים. לא שומרים, השם ישמור ויציל, חור באוזן. ויהי רצון שבאמת נשמע, לא כמו העבד העברי, הטיפש, שרוצה להיות עם הכנענית. נהיה חכמים, נהיה נבונים, נהיה קדושים, בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר לנו, קדושים תהיו כי קדוש אני. אז נהיה קדושים ואז ננצח בעזרת השם. חזק וברוך כבוד הרב, הרעיון מדהים. נגדך בקודש ממש סייעתא דשמיא, איך לחבר את זה לפרשת השבוע עם החור באוזן. נקווה שזה יסתיים רק בחור באוזן ולא בחור בראש. והיא רצון שבאמת... השם שמור. כן. ומכאן אני רוצה לומר את ההערה האחת שכתב אחד הצופים. כבוד הרב, השיעורים שלך מפחידים אותי. אני לא יודע אם הוא התכוון אליי או התכוון אליך, ניתן לרב לענות את התשובה. והוא מפחד לשמוע את השיעורים שלך, שלי, כי אנחנו מדברים את האמת. רגילים, אתה יודע, לספר את הנחמדות, את הבדיחות, את הצחוקים, ברגע שמישהו מציג לו את האמת, שזה בסך הכל המציאות. הרי אם הוא עכשיו הקשיב לך, שום דבר מפחיד ממה שאמרת. אמרת את המציאות ואמרת את הפתרון, אבל הוא אומר, אני מפחד. רוצה לשמוע דברים יותר קלים. מה יש לך הרב לומר? ליהודי כזה, שהוא רוצה להתחזק, אבל אומר, אני שומע שיעור, אני מתחיל לפחד. אני מבין. יהודי יקר, בוא נשמע בה. שמע. עכשיו, אם היית את הסיפור האישי שלי, של הסרט על הסיפור החיים שלי, ואפילו אם לא, אתה רואה כמה שבאדם יותר בוגר, יותר גודל, הוא רואה שבאמת החיים בעצמם, בלי הדיבור שלי, בלי השיעורים שלי, או של השיעורים של הרב אפרים, החיים בעצמם מפחידים. למה? כמה שבאדם גודל, הוא מכיר יותר אנשים שמתים. יותר אנשים, כמה שיותר מתבגר, מכיר יותר אנשים, החבר שלו מגן, מת. החברה הזה, זה אנשים מתים. וזה חולה. וזה מפסיד כסף. והוא מפסיד כסף. והוא מתגרש. ואז הילדים הולכים נגד האבא והאימא. ואז יש תאונה. ויש איזו בדיקה. החיים מפחידים. החיים מפחידים. אבל אתה יודע מה? התורה הקדושה שלנו, היא לא מפחידה. היא אומרת לך, מה זה חיים? והיא גם אומרת לך, שאם אתה באמת רוצה לחיות, שתי דברים צריך לעשות. קודם כל, להודות על האמת. להודות על האמת. אני מכיר את האמת, אני אוהב את האמת, אני מקבל את האמת, אי אפשר לשנות את האמת. אי אפשר לחיות באשליות שהכל העולם טוטים. העולם לא טוטים, אין טוטים. אין שום טוטים, אין שום דבר. העולם מפחיד. אבל רבותיי יקרים, התורה אומרת לנו, עם כל הפחד הזה וכל הפצצות וכל המלחמות וכל המחלות וכל הסכנות וכל הדברים הרשעים של האנשים האלה, אין מה לפחד אם אנחנו רק מפחדים מהקדוש ברוך הוא.
אין על מה לפחד אם תפחד מהקדוש ברוך הוא. למה? הקדוש ברוך הוא אומר לך, כל החיים מפחידים, אני עשיתי את זה ככה, אבל בשביל מה עשיתי ככה? בשביל מה עשיתי ככה? לא בניתי את העולם בשביל להעניש אותך. יש מקום אחר, יש גיהנום, כף הקלע, חיבות הקבר, כל מיני מקומות מיוחדים, מפחידים, יותר טובים בשביל להעניש את הבן אדם. אז בשביל מה, למה העולם הזה כך מפחיד? בשביל שתדע שאם אתה רוצה לא לפחד, יש רק דרך אחת אמיתית. לחיות באשליות זה לא דרך. איך הדרך? לסמוך על הקדוש ברוך הוא, להגיד אין עוד מלבדו. הקדוש ברוך הוא, החיים מפחידים, אבל אני יודע שתגן עליי. הקדוש ברוך הוא, החיים מפחידים, אבל אני יודע שאתה איתי. למה? אני שומר שבת, אני שומר תורת משפחה, אני נותן מעשר לפרסם את השם שלך, לפרסם את התורה שלך. אז אני יודע שאתה תגן עליי. למה? אין בן אדם בעולם שיפסיד מתי שהוא עבד את השם. אין בן אדם. זה נגד האנושות, זה נגד התורה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אם אתם עושים את מה שאני אמרתי בתורה, אני מגן עליכם. אני רוצה את אשתך יהיה לה פרי בטן. הילדים יהיו ילדים צדיקים. אתה תישאר נשוי לאותו אישה, לא רק בעולם הזה, גם בעולם הבא אותו אישה. אתה תהיה שמח, מאושר, את תהיה שמחה, יפה בעיני, בעלך כל החיים שלך. לא צריכה להיות כמו איזה אחד מהאנשים האלה שאין להם ידיים ורגליים כי בלי בגדים, בגלל שרוצה שמישהו יסתכל עליה. היא יפה בעיני בעליה כל החיים שלה, כל יום אומר לה קומפלימנטים, בלי סוף. כל החיים טובים, למה? הקדוש ברוך הוא איתכם. אז כן, החיים מפחידים, החיים מפחידים, מחלות ודברים, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לך, אם אתה לא רוצה לפחד, פשוט, תדבק אליי, תשמור את מצוותיי, ואני אטפל בכל הפחד הזה. ואז אין לך מה לפחד. אני מפחד? לא מפחד. אחר מפחד, מפחד? לא מפחד. לא מפחדים מכלום. אני אמרתי בהתחלת המלחמה, אם מישהו יזמין אותי באמצע עזה לתת שיעור, אני הולך. למה? אין בעיה. מה אני מפחד? למה אני מפחד? זה הקדוש ברוך הוא. זה הקדוש ברוך הוא. הוא היחיד שיכול לגוע, הוא היחיד שיכול לעזור לך או להזיק לך. אין אף אחד בעולם שיכול לעשות את זה. אין אף אחד שיש לו כוח נגד הקדוש ברוך הוא. אין דבר כזה. אז כל עוד שבן אדם מבין שיש רק דבר אחד אמיתי לפחד ממנו, שזה הקדוש ברוך הוא, ואת זה אני פותר מתי שאני פשוט עובד אותו, אז אין לו מה לפחד. אבל אם הוא לא עובד את השם, אז ברור שהוא יפחד. צריך לפחד. למה? החיים. חיים על הפנים. חיים על הפנים. יש כל מיני שגעונות ואויבים וזה. אז ברור, אם בן אדם לא עובד את השם, אז מי יגן עליו? מי יגן עליך? כמו השם של אחד מהשיעורים והספרים של הרב יגן עליו השלום. מי יגן עלינו? מי יגן עליך? מי, מה, הממשלה יגן עליך? הצבא יגן עליך? אמריקה יגן עליך? הכסף יגן עליך? מי יגן עליך? מכל הפחד הזה. אפילו אם עשו עבודה פה, נכשלו פה. חור בגדר יש להם. חור בגדר. אין מי שיגן עליך. אז ברור, אם אתה לא עובד את השם, אז ברור, צריך לפחד. לא יודע איך אתה חי. לא יודע איך אתה חי, אני מתחבא מתחת לשולחן. למה? אתה קם, מישהו רוצה להרוג, מישהו רוצה לגנוב, מישהו רוצה לשחוט, כל שנייה יש איזה אויב, כל שנייה. אבל מתי שהקדוש ברוך הוא איתך? אין עליך. למה? הקדוש ברוך הוא, מי יכול עליו? מי יכול עליו? אז זה הנקודה. מתי שאתה מכיר את האמת, אין מה לפחד. האמת היא מפחידה, אבל אני יודע שאותו האמת שהיא מפחידה, היא גם נותנת את הפתרון שאין מה לפחד. אם אני מפחד מהשם ואני עובד אותו. והיא רצון שנפחד מהשם, שיראת השם היא עוצרו, ובעזרת השם נצליח. אמן. חזק וברוך על התשובה המושלמת, הרב. היא רצון שתהיה תועלת גדולה לכולם, לכל אחד ואחד, שידעו איך לנתב את הפחד. זאת אומרת, אדם שיפחד מהשם, כבר לא יצטרך לפחד מאף בשר ודם, ומאף משהו כאן בעולם האנושי, וכולנו בעזרת השם נבוא ונתחזק ונתעורר, ונתקרב בעזרת השם לגאולה השלמה ברחמים, אמן כן יהי רצון. אמן ואמן, תודה רבה הרב שאתם מזמינים אותנו, זו זכות גדולה בשבילנו שהשם מברך אתכם בכל מכל כל, וכל הצופים היקרים, אתם פשוט צריכים לשמוע לכל שיעור ושיעור שהרב אפרים עושה ועשה, פשוט זה דברי אלוקים חיים, פשוט מכריע את המתים, תשמעו, תתחזקו, תעשו רצון השם, והשם מברך אתכם. ברוכים תהיו להשם. תודה רבה לך, כבוד הרב, כולם מוזמנים, עזרת שם לראות הסרט שנקרא, הסרט על המיליונים שלו. השם לקח את המיליונים שלו, וזה בעצם יבוא ויביא לכם מיליונים של זכויות לראש ולמוח, להחכים ולהשכיל, לדעת את תכלית החיים, ואיך לעבור את החיים האלה כאן בצורה הטובה ביותר. תודה רבה. אמן, אמן, תודה רבה, הרב.
ובכן, ידידי ואהוביי, ברוך השם, שמענו כאן דברי אלוקים חיים, ברוך השם. שמענו כאן, ברוך השם, דברי אלוקים חיים. אנחנו כאן, אחרי שכבר דיברנו את הרעיון, מי שיש לו עוד שאלות, בעזרת השם, ישאל כאן את השאלות שלו, מי שרוצה לקבל קבלות. קבלות, בעניינים של תורה, גמילות חסדים, שמירת שבת, עוד קדושה או טהרה, או טהרת המשפחה, משהו שבעצם ייתן לו את הכוח לבוא ולהתמיד, לבוא ולהתחזק, לבוא ולהכיר בקדושת השם, באהבת השם, ביראת השם. אז כאן זה המקום, זה הזמן, אתם יכולים, כל אחד לבוא ולרשום כאן את השם שלו עם הקבלה, בעזרת השם, נכריז על זה ברבים. ובעזרת השם, נברך אתכם גם. למה תפילין עולים כסף? אני אשאל אותך שאלה פשוטה, למה פלאפל עולה כסף? למה המכנסיים שלך עולה כסף? אנשים עובדים על זה, תורכים על זה, יגעים על זה, לוקח כמעט שנה לעשות תפילין. יש ביוטיוב, תרשום, סרטון, איך מייצרים תפילין. תראה כמה עבודות. אז על כל דבר שהוא לא של קדושה, אתה מוציא מיליונים, מוציא אלפים. אז רק על עניינים של קדושה פתאום זה יקר. למה רכב עולה כסף? בסדר? אבל אם תבוא ותחשוב, כמה אתה מביא לך שכר, אתה מניח כמעט 300 פעם תפילין בשנה. מינימום התפילין יכולים להחזיק לכם, אתה קונה תפילין טובים, יותר מ-10 שנים. עכשיו, 3,000 פעם שאתה מניח תפילין. גם אם תשלם שקל לפעם, כבר יש לך את המחיר של התפילין. ואפילו קצת יותר, תלוי איזה סוג של תפילין. לכן, בוודאי, כדאי לך לקחת את המצווה הגדולה הזאת, וזה במקום לקנות אייפון 3.5, תקנה לך תפילין, מהודרות, תשקיע בקדושה. בסדר? חוץ מזה שאת מה שחזל אמרו, שכל ההוצאות של מצווה, הם חוץ מהמניין. אני רוצה לעזוב את מדינת ישראל, אתה יכול לעזוב, אני לא בקר גבולות. אבל תדע לך, ארץ אשר תמיד עיני השם אלוקיך בה, זה ארץ ישראל. אם אתה חוטא, אתה עושה עבירות, יותר חמור לעשות עבירות בארץ מבחוץ לארץ. אבל אם אתה שומר תורה ומצוות, אז אתה בוודאי גם יודע שאסור לעזוב לחוץ לארץ, רק לצורך מצווה. אז אולי תקים קהילה, או תלך לדרוש, וכו' וכו' ברבים, ואז תוכל לעזוב את הארץ. איך כל כך הרבה חיות נכנסו בתיבת נוח? נס. איך הקנגרו הגיע לתיבת נוח? יש מחלוקת בין חז"ל, יש אומרים שלא היה באמת בכל מקום מבול, כמו שלא היה בארץ ישראל, כי כתוב, ואימך את כל היקום. היקום זה דווקא הכוונה במקום שהיו שם הקמה, היו שם אנשים, במקומות שלא היה אנשים, יש אומרים שלא היה שם חורבן, אז יכול להיות ששם הוא לא נחרב. וגם על ידי זה שסוברים שכן היה שם בכל מקום, גם אוסטרליה נחרבה, אנשים הביאו באוניות. מה הבעיה? בסדר? ידי ואהוביי, מי מוכן לקבל על עצמו קבלה עכשיו? לשמור שבת, להתחזק, לשמור את הברית, להתקדש, להיטהר. להראות לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא שכחתי אותך. נתת לי עיניים, שיניים, ידיים, רגליים, חוש הטעם, חוש המישוש, חוש הראייה, חוש השמיעה. אני לא שוכח אותך, ריבונו של עולם, זוכר. עם כל החושים הללו, כל חמשת החושים, אני לא מאבד את הראש. אני לא לוקח אותם לתינופות. יש כאן אחת שממליצה לגברים לשים ציצית. יפה. מה את מוכנה לקבל על עצמך? צניעות? קדושה? טהרה?
אשריך שאת בתשובה, ברוך השם. הלאה, הלאה, תקחי לך איזה חברה, תקבלי על עצמך. לחזק אחת. להכניס אחת תחת כנפי השכינה. להכניס אחת לחיי עולם הבא. אדם שיזכה להחזיר מישהו אפילו אחד בתשובה, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. זה אחד הדברים הגדולים והקדושים. גם אם זה לא בא מהבן אדם עצמו, אנחנו צריכים לעורר אותו. לעורר אותו. כמו שאדם קשה לו לנשום, מה עושים לו? הנשמה. הנשמה, הנשמה. לנסות, לעורר אותו. ובוודאי שאם האדם לא יעורר את עצמו, מה יהיה הוא לא מוסרים? זה כבר כתב רבנו יונה לפני 850 שנה. אבל לנסות, לנסות להדליק לו את הניצוץ של העירור תשובה. יהי רצון שנזכה כולנו להתקדש ולהתאר ולעשות רצון השם כרצונו, אמן כן יהי רצון. Hokanos asked him, what can we do to protect ourselves from Chavrei Mashiach? He says, Torah and Gmilut Chasadim. Even if somebody does a nice thing or learns a lot or anything like that, it's never compared to bringing one of Hashem's lost kids that's been lost for the last 3,000 years back home. One of the beautiful things that we have in our organization is that we have both Torah and Zikui Rabim, because we have our Kolels, we have our Avrachim, and we also have our Kiruv that we do around the world. Our lectures reach every corner of the world, Baruch Hashem, in multiple languages, but of course, we always want to do even more. Tot ayu raglenu bishareich Yerushalayim l'ma'amad ha'nisgav v'ha'merumam shel siyum ha'shas, zohar v'ha'shulchan aruch she'al yedei irgun be'ezrat Hashem ha'olami. חודש שעכשיו אנחנו נשמע את השופע של המשיח. נמצא איתנו כאן האורח מפלורידה, יושב ראש הארגון, מזכי הרבים, הרב ירון ראובן. בעזרת השם כולנו נעשה ונצליח ונגדל בתורה ונזכה את הרבים ונעשה כבוד שמיים כמו שצריך. אתם המלאי התורה, תמשיכו, תהיו אור גדול. שמה ישראל, אדוני אלוהיך, אדוני. בהזדמנות אני מברך את הרב ירון ראובן שהוא זכה את הרבים ומחזיק תורה בעם ישראל בארץ וגם בתפוצות. אשרי אמר שחר כה שימשיך עוד לעשות כאלה וכאלה, זכות גדולה מאוד שהוא מחזיק תורה בעם ישראל. טוב, ש"סים נוספו הערב לעם ישראל לכבודה של תורה, להרמת קרנה של תורה, וכל הדברים הללו ברוך השם הודות לידידנו יושב ראש הארגון שעוד לא ידע את ההפתעה שתכננתי לו. While we have Kiruv work that we've done throughout the whole year, we also have the Torah that we're constantly producing more and more of, and last but not least, the Chesed to feed the poor people in Israel. A very special thank you to all our amazing guests who show real Ahavat Yisrael by taking the time out of their busy schedule and sharing their ups and downs with us, all for the sake of Ahavat Yisrael. ארגון בעזרת השם הולך לחלק מאות סלי מזון בכל רחבי הארץ. One of the big things that we have, aside from this campaign, you probably see this poster or something similar to it, is also we published some of the recent results that we have, or at least up to now, of the organization. And one of the reasons why we do this each year is because we want to make sure that our partners, our donors, our Talmidim, know where their money is going. Unlike everybody else that, you know, says a lot, does a lot, we want to show you what these results are. I could tell you from my experience and a little bit of knowledge about the whole Torah world, I don't know of anybody else, any other organization on planet Earth that produces dollar for dollar what we've produced over these last few years. This is nothing to be arrogant about. It's simply Siyata Bishmaya Kadosh Baruch Hu helped us. We made every sacrifice that we can possibly make in order to make it happen. Producing nearly 300 films, publishing 32 books, our own books, giving out 154,000 books for free. Giving out 154,000 books
is not a cheap endeavor. Anyone that wants to do such a thing has to be completely committed to HaKadosh Baruch Hu, to his children, and most importantly, to have bitachon in HaKadosh Baruch Hu and his Torah. We also have fed over 160,000 people over these last several years. Each year, during Pesach, the high holidays, throughout the year, we help a lot of people eat, help make sure that they have groceries, food, all types of things, and you guys have seen many of the videos that are that we've produced over the years to actually show you the people that are getting this food. You have here 160,000 people have eaten, nearly 300 Torah films. And then on top of all of it, we have 1.4 million USB CDs and cards that have been given out for free. All of the work that we've done over the last 10 years on these USBs given out for free. Last but not least, 12,000 video and audio lectures available online in about 14 different languages for the world to watch for free. ארגון בעזרת השם לקח על עצמו את אחת המטרות הקשות ביותר בדור שלנו, לתקן עולם במלכות שדי. לא להסתפק במשהו אחד, לעזור רק לאנשים מסכנים, רק לאנשים ניצוני שואה, רק לאנשים שלא מכירים את אלוקים, רק לאנשים שאין להם כלום בבית, אלא לעזור לכלל ישראל בכל מכל. ברוך השם, חפץ השם בידינו הצליח, למעלה ממיליון יהודים ויהודיות נעזרו על ידי ארגון בעזרת השם. רק תדמיינו לכם איזה עוצמה היה לכל אחד ואחת מהשותפים שזכו להיות כל אחד כפי כוחו ויכולתו, לאיזה תוצאות הצליחו להגיע ולאיזה תוצאות עוד יצליחו. ברפור ומשמח על לראות את השלטים, נעלה עכשיו למעלה, תמוע קצת את האש, את הלימוד. ברוכים הבאים, אפשר לראות כאן כולם יושבים לומדים, איזה רעש של תורה, איזה רעש, איזה רעש, והנה יש פה עוד בית מדרש. וגם פה יש, השם הכל עמוס. פורים שמח, פורים שמח. דמיון הזה הוא לא דמיון כל כך רחוק, כי כמו שהתורה אומרת, בפיך או בלבבך לעשותו, ככה גם בדבר הזה. כל מי שירצה, כל מי שרוצה או רוצה להיות שותפים איתנו, עם הארגון הקדוש והנפלא הזה, שכל כוונתו לשם שמיים, להגדיל תורה ולהאדירה, להרים קרן התורה, לעזור לכל אחד ואחד מעם ישראל, בכל העניינים, כל המישורים, מהילד הכי קטן שצריך מטרנה וטיטולים, עד האיש הכי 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 מבוגר, שלעולם לא הניח תפילין, ורגע לפני המוות דואגים להניח לו תפילין. אם גם אתם רוצים להיות שותפים וכאלה דברים גדולים בעשייה של תורה ועבודה בגמילות חסדים, ברוך השם, ארגון בעזרת השם כאן לצדכם, לשירותכם, יחד עם כלל ישראל. כמעט 1.5 מיליון דיסקים, דיסקונקים שחילקנו, כל הדברים האלה בחינם, יותר מ-12,000 שיעורים. אז כל הדברים האלה, מתי שבן אדם רואה כמה ההשקעה שלו, אם זה בבתים, מניות, בכל מיני דברים, והוא רואה שהמניה עלתה 10% במקום אחד ו-1,000% במקום שני, אז הוא מבין איפה להשקיע פעם הבאה. ואותו דבר פה, יש הרבה אנשים שברוך השם צופים את השיעורים שלנו, שיעורים של הרב אפרים, שיעורים של הרב שרבית ושאר הרבנים בארגון, ועכשיו זה הזמן להיות שותפים בדבר הגדול שאנחנו עושים ברוך השם. After somebody dies, their neshama naturally feels like it needs to be clean and like it needs to go to Gehinnom to go and clean itself so it could feel better after. And one of the reasons why we do this, why we show these numbers, is because we want to show everyone what we've done to give you an indication. An indication of what we can do in the future. So this is the time where we need as much of your help as possible to push yourself more than you typically do. If you typically donate a couple hundred dollars, donate $1,000. If you could afford $8,000, $15,000, $50,000, whatever you could afford, this is the time to do it, because this is going to be the help that we have to help all of these avachim, to feed these people, and perhaps Bezat Hashem one day to get that building that we've been wanting to build here in the United States, to build a community. But all of these things require millions of dollars. If not now, then when?